אתה שואל כזה דבר, אתה אומר, אתה מרגיש לא טוב ממשהו, אתה חוקר חקירה שכלית, זה דבר, אבל אתה לא חווה את, את המסקנות השכליות שאליהן הגעת. או במילים אחרות, השכל והרגש מנותקים, נכון? אמת? ומה השאלה עכשיו, איך לחבר את השכל והרגש? נכון? הבנתי. עכשיו תראה מה התשובה. התשובה היא כזאת. אנחנו גם צריכים פה תשובה שהיא תהיה מדידה. מה זאת אומרת תשובה מדידה? כי אם אני אגיד לך, אתה נסה להרגיש יותר טוב את השאלה. מה לעשות? איך להרגיש? תשאל את השאלה באמת. מה זה אומר? מה, אני לא שואל את זה באמת. תתחבר יותר לעצמך. איך להתחבר? איפה מתחברים? בסדר? צריך לתת לך משהו ספציפי שתוכל להגיד, הנה, זה עוד לא עשיתי, נעשה את זה. אז אני אסביר לך, הסיבה שאתה לא מרגיש, התחלה תהיה כמו כולם, או, הסיבה שאתה לא מרגיש את מה שאתה מבין, בגלל שאתה לא באמת מבין. עכשיו תשאל, אבל מה אני לא מבין? אני מבין. אוקיי, אז אני אגיד לך. מה שאתה צריך לעשות זה כזה דבר, אתה בעיקרון צריך ליצור קונפליקט בין השכל לבין הרגש. עוד פעם, ברגע שאתה מרגיש משהו, ואתה מנסה להבין אותו ואתה לא מצליח להבין, כאילו ואתה מבין ואתה לא חווה את זה, אתה צריך ליצור קונפליקט, יותר נכון, אתה צריך לחשוף את הקונפליקט שקיים בין השכל לבין הרגש. מה זאת אומרת? זאת אומרת שבתת מודע שלך תתרכז טוב טוב. זאת אומרת שבאופן מודע אתה מגיע למסקנות מסוימות, אבל בתת מודע אתה לא באמת משוכנע שהן נכונות ולכן אתה לא באמת מרגיש את זה. הבנו? אני תכף אני אסביר מה לעשות בפועל, אבל רק אני אסביר את המהלך. אתה באופן מודע מגיע למסקנות, בתת מודע אתה לא בטוח שהן נכונות, ולכן אתה לא מרגיש את מה שאתה חושב שאתה מבין. והדרך לגלות את הספקות שיש לך לגבי המסקנות שלך, היא על ידי שאתה לוקח את כל ההבנות שלך, אתה לוקח הבנה, רושם אותה על דף, ואז מה אתה עושה? שואל את עצמך, אולי זה לא נכון, אולי זה לא נכון, אולי ההפך, אולי ההפך, עוד פעם, לדוגמה. נגיד שרע לך מזה שפיתרו אותך, נניח. ואתה שואל את עצמך, למה אני מזה שפיתרו אותי? כי אני לא רוצה להיות לבד, ואני מפחד שלא לי כסף, ואז יעזבו אותי, ואז לא לי חברים, אבל מה זה משנה? בסוף מתים, אוקיי, זה לא משנה, ועדיין אתה מרגיש שרע לך מזה שפיתרו אותך, יפה. אז מה שצריך לעשות, זה לקחת את כל המסקנות השכליות שהגעת אליהן, ולשאול שאלה, לעבור סעיף, מי אמר אולי זה לא נכון? מה זאת אומרת? נגיד, בוא נגיד ניקח, תן דוגמה, נגיד אמרנו פיתרו אותך, ואתה עכשיו אומר נגיד למה רע לי, כי נגיד כן נפחד שלא לי כסף, עכשיו לי חובה, זה נראה הגיוני, אבל אם אתה בטוח ב100% שזאת הסיבה, אולי זה לא הסיבה, אולי זה בכלל אין סיבה, אולי זה קורה מעצמו, אולי רע לך בכלל מסיבה אחרת, להטיל ספק המסקנות שהגעת אליהם, אני אומר עוד פעם, אם היית בטוח, אם היית חושב, תסתכל טוב, אם כשאתה חושב שזה לא משנה, היית בטוח ב100% שזה לא משנה, בינגו, אתה מרגיש את זה. אבל אם כשאתה חושב שזה לא משנה, אתה רק חושב שזה לא משנה, אז אתה מרגיש שזה כן משנה. עכשיו, איך מחזקים מחשבה? לדי שמטילים בספק. אתה לוקח את כל הפילוסופיה שיש לך על למה זה לא משנה ומטיל בספק. כל מה שאומר, כי בסוף מתים, אז מה אם בסוף מתים? אבל עדיין אנחנו חיים. ומי אמר שאחרי שמתים זה משנה, זה לא משנה, אולי למרות שמתים זה כן משנה. בקיצור, לקחת את כל התיאוריה הפילוסופית ולהטיל בספקות, כי הספקות שיש לך לגבי התיאוריה, הם אלה שגורם לכך שלא תרגיש את מה שאתה מבין. אתה הבנת מה אמרתי? כן. מה הבנת? שבתת מודע יש לי ספקות לכל מסקנה שהגעתי לה. ספקות שכליים. שכליות, כן, ואני לא ב100% משוכנע שזה באמת נכון, והמטרה זה לקחת סעיף. וזה מתבטא, וזה מתבטא בחוסר סינכרון בין הרגש לבין השכל. עכשיו, מאחר שאני צריך לתת לך, תראה, עכשיו אם היית בשיעור מדיטציה, אמרו לך תעשה עוד מדיטציה. אבל מאחר שאנחנו צריכים לתת לך תשובות מדידות, שאתה יכול למדוד אותן בצורה שכלית, אז אני אומר לך, ברמה השכלית, תיקח את תוכנית, נגיד לדוגמה, אני מרגיש שזה כן משנה, אני מבין שזה לא משנה. בעיה, אוקיי, למה אתה מבין שזה לא משנה? תכתוב על דף, זה לא משנה שפיתרו אותי כי ותביא רשימה. אחרי שסיימת את הרשימה, עכשיו תבור סעיף, מי אמר, אולי לא, אולי לא, מי אמר, אולי לא, איך אני בטוח, אולי לא, אולי זה משהו אחר, אולי אני לא הבנתי את זה נכון, אולי ככה, אולי ככה, אולי ככה. ודרך זה אתה בעצם תחשוף את הפרצות שיש בתיאוריה שזה לא משנה. שהם אלה שמזינים את התחושה של הכן משנה.
וכשתהיה סגור ב-100% שזה לא משנה, המוח שלך לא יוכל יותר לחשוב שזה משנה, ואז גם לא תוכל להרגיש שזה משנה. כי בעיקרון אתה לא יכול לחשוב על משהו, אתה לא יכול להרגיש אותו, וכו' וכו'. או במילים אחרות, יש כמה רבדים של תפיסה, יש את הרובד החיצוני שבו אתה חושב שזה לא משנה, אבל יש את הרובד הפנימי שבו אתה חושב שזה כן משנה, והוא מראה לך ברגש שאתה חושב שזה כן משנה. ולכן כדי לשנות את הרובד הרגשי, אתה צריך לשנות את הרובד הפנימי של התפיסה. איך אתה משנה אותו? על ידי שאתה מטיל ספק ברובד החיצוני. ואז אתה מטיל ספק ברובד החיצוני של התפיסה. מי אמר שזה לא משנה? אולי זה כן משנה. וכל פעם שיש לך תשובה, כי בסוף זה אחד, אז מה אם זה אחד? אבל כרגע זה לא אחד. אבל אנחנו לא בסוף, אנחנו בהתחלה, אנחנו באמצע. ואז אתה מטיל ספק, ואם אתה במאה אחוז תהיה משוכנע בכל ההיבטים, בכל הרמות שזה לא משנה, אתה תרגיש שזה לא משנה. וזה מה שהוא רצה להגיד לך מההתחלה וכו' וכו'. הבנו? הבנו. עכשיו, למה זה נקרא בעצם להתחבר לרגש? כי זה בעצם אומר, תבדוק בשכל למה אתה לא מרגיש את מה שאתה מבין. ומה זה תבדוק בשכל? זה כאילו תחפש את איפה אתה מרגיש שאתה לא משקר, איפה אתה מרגיש שאתה משקר לעצמך. אם אתה מרגיש רן משהו ואתה אומר, אני מבין שזה לא משנה, הוא בעצם אומר, תבדוק איפה אתה מרגיש, תתחבר לרגש שלך שמרגיש שאתה מבלף את עצמך כשאתה אומר שזה לא משנה. זה גם סוג של חקירה רגשית, כאילו, כי אתה אומר, אני מבין שזה לא משנה. אתה באמת מרגיש את זה. אתה לא באמת, אתה יכול להתחבר פנימה ולראות שאתה מבלף את עצמך במשהו. ואת זה אתה עושה בצורה שכלית, איך על ידי אתה לא צופה. את הבנת? שבשביל להבין בשכל את הרגש, אני צריכה לנסות... טוב, אני לא יודעת איך לעשות את זה. הנה, הגעת כבר את ההתחלה, נכון, נו? כן, ההתחלה. נו? לנסות. מה שלא תגיד לי זה יהיה נכון, אם תעשי את זה עד הסוף, אז בכל מקרה את צודקת. אני יודעת להיכנס בפנים ולראות מה... להיכנס מההנחות שלי לגבי דברים, אולי... לקחת את התיאוריה שאומרת שזה לא משנה, ולהטיל בה ספק. לא להאמין לזה שהכל טוב, להטיל בזה ספק. אז אתה גם תרגיש שזה מסבבה. הבנו? זה לא... זה הכל. מי אמר שזה מטורף.